1, 2, 3, לא, 3 זה עץ, 3 זה עץ, זה לא 3, זה עץ, אתה אומר לא נכון, לא משנה, תתחיל. אוי ואבוי, ראיתי צפרדע ענקית שאוכלת צרפתי, אוי ואבוי, ראיתי צפרדע ענקית שאוכלת צרפתי, בדרך כלל זה אמור להיות הפוך, צרפתי אוכל צפרדע. אבל הפעם זה היה הפוך, וזה אותי מזעזע. אוי ואבוי, ראיתי צפרדע ענקית, אוכלת צרפתי. אוי ואבוי, ראיתי צפרדע ענקית, אוכלת צרפתי. איזה מסכן, נותר ממנו רק בגט.